שלום לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על הנושא של סקפטיות. בן אדם שהוא סקפטי, הוא יוצא כירח מכאן ומכאן, למי שהבין. ועכשיו אני אסביר על מה אני מדבר. מה זה סקפטיות? סקפטיות זה המצב שבו האדם לא מאמין בכך שיכול להיות טוב. אם אנחנו נתבונן סביבנו, ואפילו לא מוכן לנסות, לבדוק, אולי מרוב ירושים אנחנו נתבונן סביבנו, אנחנו נראה שכל בני האדם בעולם רוצים להיות מאושרים. ואף על פי כן, מה שקורה בפועל זה שבני האדם כבר התרגלו לסבול. האדם התרגל לסבל שלו. האדם סובל כל כך הרבה זמן וניסה כל כך הרבה דברים, עד כדי כך שהוא כבר התרגל לסבול. והרעיון הוא שמי שרוצה להיות מאושר באמת, עליו להפסיק להיות סקפטי. מה זאת אומרת להפסיק להיות סקפטי? להפסיק להיות סקפטי, הכוונה היא להמשיך לחפש את האושר בכל מחיר. יש דברים שלא עושים בכל מחיר, ויש דברים שעושים בכל מחיר. להיות מאושר זה בכל מחיר. למה זה בכל מחיר? כי אין שום דבר בעולם יותר חשוב מאשר להיות מאושר. שום דבר משום סוג שהוא. כי אם אתה מאושר, לא אכפת לך מה קורה, כי אתה מאושר. ואם אתה לא מאושר, לא יעזור לך שום דבר שיקרה. הדבר הכי חשוב בעולם שהאדם יכול לבקש עבור עצמו, זה הנושא של האושר. ואושר זה בכל מחיר. והאדם אסור לו להיות סקפטי לגבי הנושא של האושר. בן אדם צריך ללכת עם האושר עד הסוף. בן אדם צריך להיות מאושר עד הסוף, ובכל מחיר לחפש ולהיות מאושר. והסבל של האדם, אני רוצה לחדד אותו, ועכשיו נלך רגע על הצד השני. בוא נניח לצורך הדיון שאי אפשר להיות מאושר. נניח שאולי המציאות שלנו כל כך גרועה, שאין שום אפשרות שהאדם יהיה מאושר. מה שאני בעצם בא לומר, שהסיבה שהאדם סובל, זה לא בגלל שהוא יכול להיות מאושר והוא לא מאושר, ולא בגלל שהוא רוצה להיות מאושר ולא מאושר. העניין הוא, הסבל, בוא נחדד אותו, זה בגלל הנפרדות. שהאדם מצד אחד רוצה להיות מאושר, מצד שני הוא לא יודע האם אני יכול להיות מאושר או לא יכול להיות מאושר. זאת אומרת, לא יצויר שבאמת אין דרך להיות מאושר, אז האדם היה משלים עם זה שאין דרך להיות מאושר, ואז האדם במילה היה מאושר, כי האושר הוא כשלא רוצים להיות מאושר. ואם האדם היה מגיע למצב שהיה מבין ב-100% שאין לו אפשרות להיות מאושר, גם אז הוא היה מאושר. הסבל של האדם נובע בגלל שהוא לא יודע האם יש אפשרות להיות מאושר ואני לא יודע אותה, או שאין אפשרות להיות מאושר ואני רק ממשיך לחפש להיות מאושר למרות שאין אפשרות כזאת. ומה שאני בעצם בא להגיד, שהאדם אסור לו להיות סקפטי, ולמרות שכל החכמים הכי גדולים בעולם ניסו להיות מאושרים ולא הצליחו בשלמות, ולמרות שכאדם עצמו באופן אישי ניסה הרבה פעמים להיות מאושר ולא הצליח, אף על פי כן האדם אסור לו להיות סקפטי. האדם צריך להמשיך בכל מחיר לנסות להיות מאושר, בכל מחיר. ועכשיו אני רוצה לדבר דווקא על הצד הפוך. מה היתרון בכך שהאדם סקפטי? מה היתרון? איזה יתרון יש בכך שהאדם סקפטי? זאת אומרת, האדם ניסה להיות מאושר, וניסה ולא הצליח, והאדם ניסה ולא הצליח, והאדם כבר התייאש, האדם אומר, אין אפשרות שאני אהיה מאושר. כולם עובדים עליי, כולם מרמים אותי, אף אחד לא מבין אותי, אני לא מבין את עצמי, אני לא מבין את המציאות, המציאות לא מבינה אותי, אין אפשרות להיות מאושר. והאדם הופך להיות סקפטי לגמרי לגבי היכולת שלו להיות מאושר, ואני טוען שזה עצמו מקדם את האדם להיות מאושר. איך זה יכול להיות? איך יכול להיות שהסקפטיות של האדם מקדמת את האדם להיות מאושר? התשובה היא פשוטה. כי האושר הוא תלוי בדבר מאוד פשוט, אבל דבר מאוד לא שגרתי. האושר תלוי בשינוי כל צורת החשיבה של האדם מהבסיס, או בשדרוג שלה מהבסיס. מה זאת אומרת? הסבל של האדם נובע בגלל שהוא אומר זה טוב וזה רע. אם האדם היה אומר על הכל זה רע, אבל הכל זה רע, או אם האדם היה אומר הכל זה טוב, אבל הכל זה טוב, האדם היה מאושר. כי אם הכל טוב והכל רע, אז ממילא לא יכול להיות יותר טוב ולא יכול להיות פחות טוב, אז אין למה לפחד ואין אפשרות לרצות יותר טוב. והדבר היחיד שהאדם לא חושב עליו זה שהכל אחד. האדם יכול לחשוב הכל, האדם יכול לחשוב שהרבה דברים טובים, הרבה דברים רעים. האדם יכול לחשוב על הרבה תיאוריות בדיוניות. התיאוריה היחידה שאדם לא חושב עליו זה שאולי בכלל הכל אחד, אולי בכלל אין הבדל בין ימין לשמאל, אולי בכלל אין הבדל בין לפני לאחרי, אולי אין הבדל בכלל בין שאני רוצה לאני לא רוצה, אולי בכלל אין הבדל בין למה שנקרא אצלי אני לבין מה שלא נקרא אצלי אני. זאת אומרת, יש פה איזו תפיסה שהיא מאוד חריגה, והתפיסה הזאת היא דווקא הדבר היחיד שבו תלוי האושר. זאת אומרת, אי אפשר להיות חסר אושר כשאתה חושב שהכל אחד, ואי אפשר לרצות להיות מאושר כשאתה חושב שהכל אחד, כי אם הכל אחד, אז ממילא מה שייך להיות מאושר? זאת אומרת, כי בכל מקרה הכל אחד,
כשבן אדם חושב או תופס או מבין שהמציאות שהכל טוב והכל רע באותו מידה, לא שייך אצלו לא עושר ולא סבל. בפועל יש איזה צמצום מסוים שכאילו שייך אצלו עושר וכאילו שייך אצלו טוב וכאילו שייך אצלו רע בנפרדות, אבל אף על פי כן בשורש הוא מאושר באמת. והרעיון הוא שרק הסקפטיות של האדם ורק הייאוש שלו מכל השיטות, כגון חשיבה חיובית, כגון להסתכל חצי הכוס המלאה, אמונה עצמית, דימון מודרך, כל השיטות האלה, רק הייאוש המוחלט של האדם מכל השיטות להיות מאושר, רק הוא, הייאוש הזה, הוא זה שמוביל את האדם להיות מוכן לנסות את צורת החשיבה שאומרת שהכל אחד. כי בטבע רגיל, למה שבן אדם ישנה את החשיבה שלו? ואני אומר שזה טוב וזה רע. מה פתאום שאני אגיד ששניהם טובים באותו מידה? מה פתאום שאני אגיד ששניהם רעים באותו מידה? מה פתאום? איזה סיבה? וכשהאדם מיואש והאדם מנסה ומנסה ומנסה ולא מצליח להיות מאושר, הדבר הזה מביא את האדם לכזה מצב של תסכול שאומר אני מוכן לנסות כל דבר. ואז כשהאדם מוכן לנסות כל דבר, אז הוא מוכן לנסות את האפשרות שאומרת אולי בכלל הכל טוב, אולי בכלל הכל אחד, אולי בכלל הכל רע, אולי בכלל... הדגש פה זה הנושא של האחד, אולי, אולי בכלל הכל אחד. ועד רבה, הסקפטיות של האדם והחוסר האמונה שלו בכך ששום דבר יכול לעזור לו, הוא זה שמעודד את האדם, טוב בוא ננסה עוד איזה אפשרות אחת. אבל אף על פי כן, נחזור לתפיסה המקורית. המסר המרכזי שאני רוצה להעביר אותו זה שאין שום ייאוש בעולם כלל. אסור להתייאש, וזה לא סתם אמירה, כי... אין שום יאוש בעולם כאן, ולמרות שבן אדם ניסה אלפי פעמים להיות מאושר ולא הצליח, ולמרות ש... ולפעמים יש מצבים שיש לאדם חרדות והוא מנסה לצאת מהחרדות ולא מצליח, ויש לאדם דיכאונות והוא מנסה לצאת מהדיכאונות ולא מצליח, ועוד מלא מצבים כאלה ואחרים, ואדם אסור לו להתייאש. ואדם צריך להמשיך לנסות להגיד, בכל מחיר אני רוצה לצאת מהדיכאונות שלי, בכל מחיר אני רוצה לצאת מהחרדות שלי, לא בשום פנים אופן אני לא מוכן לחיות עם חרדות. ומי שרוצה, עכשיו אני אגיד את זה הפוך. מי שרוצה להתייאש זה בסדר גמור, אבל בתנאי שאתה מתייאש לגמרי. זאת אומרת, אין בעיה, יש לך חרדות, התייאשת מלפתור את החרדות, מקובל. יש לך דיכאונות, התייאשת מלפתור את הדיכאונות, מקובל, אבל בתנאי. בתנאי שמעכשיו אתה מתייאש לגמרי, זאת אומרת, תבטל את הרצון העצמי שלך לפתור את החרדות. לא בא לך לפתור את החרדות, זה בסדר גמור, אבל תתייאש מזה לגמרי, זאת אומרת, תבטל את הרצון העצמי שלך, כאילו תתייאש עד כדי כך שלא יהיה לך רצון עצמי לא להיות בחרדה. כי אם יש לך חרדה ואתה עדיין לא רוצה להיות בחרדה, זה אומר שלא התייאשת לגמרי מלהיות בלי חרדה. ולכן תנקוט עמדה, או שאתה מתייאש מלמצוא פתרון לחרדות וזהו, ומבחינתך החרדות זה טוב איך שזה וזהו, ואתה לא מנסה כל הזמן לצאת מהחרדה, ואתה לא חושב אולי יש דרך לצאת מהחרדה, או שאתה עד הסוף מחפש פתרון, ואתה אומר, אני עכשיו לא מתייאש מלמצוא פתרון לחרדות, ולא מתייאש מלמצוא פתרון לדיכאונות, ולחוסר אהבה עצמית, ולחוסר ביטחון עצמי, ועד הסוף אני מוצא את הפתרון. פשוט תבחר צד. פשוט תהיה אמיתי עם עצמך. כשבן אדם צריך לשאול את עצמו, מה האמת? האם אני באמת רוצה לצאת מהחרדות או לא? אם אני רוצה לצאת מהחרדות, אז אני אעשה הכל כדי לצאת מהם, ואם לא, אז אני לא אבלבל את המוח שאני רוצה שהחרדות מטרידות אותי. כי אם אני לא עושה את הכל כדי לצאת מהחרדות, ולא עושה את הכל כדי לצאת מהדיכאונות, אז מה אני מתלונן? ואם לא בא לי לצאת מהחרדות, זה בסדר גמור, אבל למה אני מתלונן על זה? והראינו שעוד פעם, בשני הקצוות זה טוב, אתה רוצה להיות סקפטי? תתייאש מכל הדברים וגם אז תרגיש טוב. אתה, אבל לא, בן אדם אומר, מה זאת אומרת? אבל אולי בכל זאת יש תקווה שאני ארגיש טוב. אין בעיה, אני בעדך לגמרי, אבל תחפש עד הסוף, בכל מחיר. כי לאושר אין מחיר. מה זאת אומרת לאושר אין מחיר? בן אדם שווה לו לוותר על הכל תמורת האושר, כי אם אתה לא מאושר, לא שווה שום דבר שיש לך. בן אדם צריך לזכור, לא משנה מה יש לי, זה לא שווה אם אני לא מאושר. ולכן האושר הוא יותר חשוב מכל דבר ודבר. ואושר, בן אדם צריך ללכת על כל הקופה ולא, ויותר טוב כלום מכמעט. בן אדם צריך ללכת על כל הקופה וללכת עד הסוף בכל מחיר. ואם לא בא לך ללכת בכל מחיר, אז תפסיק לחפש את האושר לגמרי. רק אל תזמזם, אל תגיד אני רוצה להיות מאושר, אבל לא מוכן ללכת עד הסוף. ושיהיה לכולם המשך של יום מאושר בשלמות. תודה.